מסקר שפורסם בתחילת השנה עולה כי רוב הציבור סבור כי הגזענות בחברה מופנית בעיקר כלפי יוצאי אתיופיה. בפני הקהילה, שמופלית במישורים רבים, מציבה הממשלה תוכנית חדשה שאמורה לתת מענה לכשל החברתי המתקתק. על כך בכתבה המרכזית. תגידו, לא משעמם לכם אחר הצהריים? שלושים שנה לאחר שהועלו לכאן, יוצאי אתיופיה לא מצליחים להדביק את הפער ונותרים הרחק מאחור באיכות שילובם. בצבא, בתעסוקה, ברמת החיים ובשילובם בעמדות מפתח בחברה. אלפים עדיין גרים בעשרה מרכזי קליטה. בשעות הערב הם פה בכלל פעילויות, יש פה יותר אלכוהול, יותר... חבר'ה שנכנסים לדיכאון מסביבות שעה שש כבר המשטרה מתחילה לעבוד פה רק. אין פה בנקים, אין פה תחבורה כמו שצריך לכל מיני מקומות. אם תסתכל עליי ועל בחור על אתראי או עובד זר או כל מה שאתה לא תראה, אנחנו שווים להם. לנו אין זכויות כאן, אין לנו זכויות, אנחנו צריכים לדרוש את הזכויות האלה. בעקבות דוח מבקר המדינה בנושא, במשרד העלייה והקליטה שולפים בימים אלו שפן חדש, דרך חדשה, תוכנית בין משרדית לגיבוש מדיניות קליטת יוצאי אתיופיה בשיתוף הציבור. אין פלא שנציגי הקהילה, למודי תוכניות שנותרו על הנייר, לא ממהרים להתלהב. זו אותה תוכנית, אין שום שינוי. אנחנו לא מאמינים בתוכניות האלה, אנחנו לא מאמינים בהידברות הזו שיש מול משרד הקליטה. זה לא אמור להיות ככה. התוכנית הזו היא תוכנית המונית בשביל לקסטח. והנה, ראינו גם שיש 11 משרדים מעורבים בנושא. 11 משרדים. אני לא יבוא להגן על המצב ולהגיד שהמצב הוא נפלא, כי אם המצב היה נפלא, אז לא היינו מביאים החלטת ממשלה לגיבוש מדיניות לקידום שילובם של יוצאי אתיופיה. אנחנו לא ניתן לזה להתמוסס, כי ממשלת ישראל לא תיתן לזה להתמוסס, אבל יש לנו הזדמנות מיוחדת של יצירת אמון מחודש עם יוצאי אתיופיה. אני הולכת להכניס כוח גדול של בני הקהילה, שהם יהיו מובילים, מובילים בתוך השולחנות האלה, ואף תוכנית לא תגובש מבלי שהקהילה רוצה אותה. כאשר המדינה מפקירה את האתיופים ומפריטה את הטיפול בהם לעמותות, וכאשר הן לא עומדות במשימה, אותן העמותות הופכות יעד להאשמות. אנחנו הפכנו להיות מספקי ג'ובים ומספקי משרות, ופשוט מממנים קרוב ל-300 עמותות. יש פה תעשייה שלמה, תעשיית רווחה. בעצם כל יוצא אתיופיה שייכים לרווחה, זה משהו לא נורמלי, זה משהו שמדינת ישראל צריכה לתת עליה את הדעת. כן, לפעמים צריכים להגיד גם תודה רבה. אני כעולה, שהייתי עולה חדשה, אני אומרת היום למדינת ישראל, תודה רבה. דבריה של שרת העלייה והקליטה הציטו שהעורייה זוטה שבינתיים שכחה. אין פלא כי כל התוכניות הממשלתיות ירדו לטמיון וכשלו במטרתן לקדם את הקהילה האתיופית. אם אפילו חוק ייצוג הולם שתוקן כדי להעלות את ייצוג יוצאי אתיופיה בשירות הציבורי, אינו מיושם על ידי הרשויות ומשרדי הממשלה עצמם. אפילו במשרד העלייה והקליטה עצמו, ישנם רק, שימו לב, שלושה יוצאי אתיופיה בלבד במטה הראשי ובמחוזות. זה לא רק משרד הקליטה, וזה כל משרד אחר, ואני אומרת לך שזה קיים כמעט במשרד הביטחון, וזה קיים במשרד החינוך, וזה קיים במשרד הקליטה, וזה קיים בכל המשרדים. אם אנחנו מסתכלים על מצבת כוח האדם במשרד הקליטה, אני הסתכלתי וספרתי שני יוצאי אתיופיה. לא, לא, אז לא הסתכלת טוב. אז בואו תגיד. לא הסתכלת טוב. שוב, אני לא אתן לך עכשיו את המספרים במדויק, כי הם גם לא בפניי, אבל אני יכול להגיד לך שיש לנו פה יוצאי אתיופיה בתפקידים בכירים. אגב, יש יועץ לשרה לענייני יוצאי אתיופיה? יש אצלנו במשרד אגף יוצאי אתיופיה עם תפקיד בכיר, מנהל אגף בכיר, שתחתיו יש מספר עובדים שחלק מהעניין שלו זה לייעץ גם לשרה וגם למנכ״ל. דוגמה נוספת היא עיריית תל אביב המעסיקה אלפי עובדים. אמנם לראש העירייה מונתה לאחרונה סגנית מקרב הקהילה האתיופית, מן הסתם לתחום הרווחה, אך זה עדיין לא עזר ליישומו של חוק ייצוג הולם בעירייה, כך שלא ניתן למצוא יוצאי אתיופיה בדרגי הניהול והפקידות. יש אנשים מוכשרים מקרב העדה, אני יכול להגיד לך שיש אנשים שהמון המון משכילים, שלא מקבלים במה, שלא מקבלים במה, לא מקבלים תעסוקה, ולכאורה יש את חוק ייצוג הולם שחוקק בכנסת ישראל בשנת 2008, אבל אף עירייה ואף רשות ממשלתית לא מיישמת החוק הזה. זה ביזיון למדינת ישראל. למי אכפת? למי אכפת?
למי למי אכפת, תגידו לי למי למי, לממשל. ניסיונות המחאה ויציאה להפגנות גם הם לא הועילו לשינוי מדיניות הממסד ביחס לאתיופים. רוב הצעירים הלכו להפגנה בירושלים, פשוט לא שמו עליהם, וכבר השוטרים כבר לא היה להם נעים ואמרו להם תלכו, כי באמת אף אחד לא בא. אז זה מראה לך עד כמה המדינה באמת לא אכפת לה. חלום שלי, נגיד לך ככה, לא להתבייש. אני הולך למקומות ואני מרגיש שאני לא שייך. אני הלכתי ללימודים, וכשסיימתי עם זה, הבנתי, זה עצוב שאני אומר את זה, הבנתי שאין לי לאן להתקדם. מה שיהיה פה, דיבוב נוסף לפנתרים השחורים, זה מה שיהיה. אבל הפעם הפנתרים השחורים האלה הם באמת באמת שחורים. בהחלט נורת הזרה. שיפתחו את כל התיקים של כל האנשים שיושבים סתם פרסה. יש גזענות שיטתית, פותחים להם תיק על שום דבר, שכל בן אדם צעיר אתיופיה עובר בדרך, הוא במרכאות הוא עבריין. אתם נחמדים רק בשביל שתשרתו את הצבא. אתם נחמדים שאתם בצבא, אתם חיילים. אבל אנחנו לא רוצים שתהיה שכנים שלנו. ככה הם אומרים לנו. ישראלים ממוצא אתיופי חוסמים להם את הכביש. אנחנו צריכים לחסום להם עד שהם ידעו מה זה להרגיש את הכאב שלנו. איזה בלגן. פשוט שיהיה שוויון, לא רוצים שום דבר, שוויון, שיהיה שוויון. מלמעלה, זה לא מפה, זה לא שוטר השם. מלמעלה, הקצין שלו אומר, השחור תתקוף אותו, תרביץ לו, תפרק אותו. יש לו סטיגמה זאת. דנינו, הוא צריך כמפכ"ל, הוא כראש, הוא צריך לתת את הדין. שקטים, להיות נחמדים, הצעירים הזה ממורמרים, ממורמרים, לא רק במשטרה, בעבודה, הם מופלים, למועדון בתל אביב הם באים, הם לא נותנים להם, יש סלקציה, לא נותנים להם להיכנס את זה, למה? זה אותו לוחם שנלחם איתו בכל מקום את זה, והם נכנסים ובני הידיים לא נכנסים. שתקנו זה דור המדבר, אבל הצעירים דורשים שוויון. שוויון היום אנחנו דורשים כאן, שוויון לבני העדה.
כדי שאתיופי לא יחווה אלימות מהמשטרה, הוא צריך לחיות במסגרות. מסגרות מסודרות של חינוך, עבודה, שלו סדר יום. הם בני אדם, הם באו פה לחיות כמו כולם, וצריך לתת להם לחיות בשלום ובכבוד. כולם שווים בעיניי. מה צריך לעשות? קודם כל לצבוע את עצמו בלבן. ללכת, אם לא טוב לו שילך. אני לא חושבת שזה משהו בגלל שהם אתיופים, אז יש כאן איזה משהו כללי. הם שלא יהיו אלימים ולא יהיו עצבנים כאלו. הוא צריך להמשיך לחיות כמו שהוא באמת, ולקוות לטוב. להפגין, לעשות משהו, לא להיות בשקל. מה שקרה בסיפור שם זה לא היה הבעיה של האתיופי, זה היה הבעיה של המשטרה. האתיופי כאילו שעושה מה שכולם עושים, מתנהג נורמלי, אבל הבעיה הייתה של המשטרה, זה היה לא הגיוני בעליל מה שהם עושים. מה האתיופי צריך לעשות? לצאת מהארץ שלנו. לשים מייקאפ לבן? לא יודע, אני לא יודע, אין לי מושג. ילד אתיופי לא צריך לעשות שום דבר, צריך לשנות את התפיסה של המשטרה כלפי, את הגזענות של המשטרה כלפי אתיופים. כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי שמאלנים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי נשים, כמו שצריך לשנות את הגזענות של המשטרה כלפי כל דבר שזז שהוא לא מהמשטרה. פשוט, מי מאס לו? אלה שהחמודים, העידן הזה תם. כל יומיים נוציא הפגנה, נוציא כל יומיים הפגנה, אין מה לעשות עד שלא נראה תוצאות, אנחנו לא נשתוק. אנחנו דור ממשיך להפגנות, דור ממשיך להטרדות ממשטרה, דור ממשיך של בירוקרטיה, לא סתם בירוקרטיה, בירוקרטיה גזענית מבוססת היטב. אצבע אחד לא יכולה לעשות כלום, אבל אם אנחנו נהיה אגרוף, אף אחד לא ינצח אותנו. עוד שיר שתפס לי קצת עין, והכנסתי משורה ממנו. האמת מדברת על עצם הוויה של החיים. זאת אומרת, האמת לא האמת ושקר, אלא האמת של מה נכון לעשות בעולם. זאת אומרת, מה דרך האמצע, מה טוב בעינינו. ואף אחד לא כותב את זה באמת למגירה. הוא מת שזה יצא מהמגירה ויעוף למעלה. אבל הכתיבה עצמה היא באה מהבאה של רגע, של פה, פה. הורדתי דמעות, זה מספיק.
שלושה שירים שכתבתי אחרי טיול בנחל יגור עם חבר שלי, שממש צעדתי צעדים בטבע ונורא התרשמתי מהטבע, וממש הייתה לי איזו חוויה מיסטית כזאת, וכתבתי שלושה שירים, ושיר הלחינה שיר והוסיפה מהבית השני משהו, תחושת מלאות, ואני שמש זה תחושת מלאות כזאת, ממש איזו שלמות כזאת, שזה נורא נדיר בשבילי, אבל כאילו התמלאתי מהטבע. מקום שבו אתה משלים עם עצמך, שוב, הכל במקום דבר לא מיותר בי, עם כל הכשלים או הדברים שאנחנו לא הכי משלימים איתם, and we shine, כאילו אנחנו בעצם במרכז. צורך להביע איזשהו כעס, אבל נשאר סוג של נעול בפנים. אין לך באמת את היכולת להשמיע את הקול הזה ולהוציא אותו החוצה. שהקול שלך יגיע למישהו ושמישהו יבין אותך, אבל זה גם לא רק בתור אומן, בתור בן אדם. אתה רוצה שמה שאתה אומר, אנשים יבינו ושאנשים שאתה אוהב יעטפו אותך ויגידו, אני כאן בשבילך, אני מבין את מה שעובר. לראות פתאום משהו שהוא כל כך אישי שלך, הופך כמו נחלת רבים כזאת, וזה לא משהו שעובר איזה, שלא דוחים אותך על זה שאתה מדבר את האמת שלך. פתאום אתה רואה שאנשים מקבלים את זה, ואפילו נותנים לזה מקום. שאלת התארגנות העובדים בישראל אינה משאלת לב. זו מגמה חדשה וברוכה שהחלה בשנים 2009 ו-2010 וקיבלה תנופה ממשית לאחר המחאה החברתית ההמונית בקיץ 2011. לאחר שנים של ירידה מתמדת במספר העובדים המאורגנים, פירוק ועדי עובדים והעסקה באמצעות חוזים אישיים בחברות כוח אדם, חלה תפנית. על פי הערכות בשנים האחרונות התארגנו כ-150 אלף עובדות ועובדים. רק בשנתיים האחרונות התאגדו והחלו בתהליך התארגנות עובדים בחברות פרטיות גדולות במשק, פלאפון, מגדל, כלל, סלקום, הוט מובייל, יובנק, בנק ירושלים, נס, פיליפס, אקסלנט, שירביט, מקדונלדס, דקלה, חברת הביטוח AIG, טכנולוגיות להבים, קומברס, קווים, אגד תעבורה, מרצים ועוד ועוד. התארגנות משמע העצמת עובדים במקום עבודה ומעבר מסדרת יחסי העבודה במסגרת חוזים אישיים להסדרתם באופן קיבוצי המבטיח חלוקה אחרת של עוגת הכנסות. התארגנות פירושה גם רצון להיאבק למען זכויות, ובשנה שעברה מספר ימי השביתה הוכפל לעומת 2013. ברור לכל שבשנים האחרונות הרווחים עולים בהתמדה והשכר נשאר כפוף. על פי הנתונים של הביטוח הלאומי, מהשנת 2000, 15 שנה, השכר שלנו, השכר הריאלי, לא השתנה. ולגבי יוקר המחיה, עליית המחירים, אין ממש צורך להוסיף. Oh,
9 חודשים לאחר צוק איתן, אז זה עדיין בהריסות. 10,000 בתים הוחרבו, אין הספקה של חומרי בנייה, אבטלה של 50%, עובדי ציבור לא מקבלים משכורתם, וממשלת האחדות של חמאס ופתח לא מתפקדת. קבוצה של צעירים עזתים יצאה בשבוע שעבר להפגנה בדרישה לחיים נורמליים. ايها الشعب الفلسطيني اهلنا في قطاع غزه ايها الشباب الاحرار نقترب تدريجيا من يوم 29 نيسان اليوم الذي سيخرج فيه الشعب الفلسطيني في قطاع غزه ليقول كلمته تحت مظله علم فلسطين كفى انقساما كفى حصارا كفى اغلاقا لمعبر رفح حان موعد الانتخابات لا بد من الاعمار مارجنا افغانات 29 ابريل قالوا لاناسيم برخوه العالم ليرتم لمواكم ולארגן באותו היום הפגנות הזדהות. לקריאתם נענו מדינות מרחבי העולם. גם בישראל נענו לקריאה והפגנות התקיימו בירושלים, בחיפה ובתל אביב. אנחנו כאן כדי להביע סולידריות עם צעירים מעזה שביקשו מאנשים להצטרף אליהם. היום הם עשו הפגנה בעזה נגד המצור, בקריאה לממשלת אחדות, בקריאה לממשלת חמאס לשנות את המדיניות שלה כדי גם לאפשר את הפנייה מחדש של עזה, ובעיקר בקריאה להפסיק מיד את המצור כדי שבעזה אפשר יהיה לחיות חיים סבירים לפחות. We Palestinians in Gaza call on all liberated people around the world to save humanity. Protest in front of Israeli and Egyptian embassies and force them to open the borders and break the siege. Demand for reconstruction materials to enter Gaza, for the electricity supply to be ongoing. and for the sick to be able to travel outside the strip for medical treatment. עזה נמצאת בין הפטיש והסדן של ההנהגה בעזה, של מצרים מצד אחד ושל ישראל מהצד השלישי, מבחינת עובדה שיש עליהם מצור. עובדה שהם לא יכולים לצאת, שאי אפשר להכניס פנימה כל מיני חומרי בנייה, אוכל, שכספים לא מועברים, חלק מזה ניכר באחריות של ישראל. ולכן החשיבות של זה להפגין כאן ולהזכיר לאנשים שיש סבל גם בצד השני. ההפגנה בעזה פוזרה באלימות על ידי החמאס. אולם המארגנים לא אמרו נואש בעברת המסרים שלהם להנהגה ולעולם. We want to deliver the word that there is a catastrophic region in the world called Gaza and we are claiming the President Mahmoud Abbas to visit Gaza for actual application for the unity government. We are appeal both parties, Hamas and Abu Mazen, to stop thinking of their own interests and for just one time to think about people. We have lost faith in all political parties which we feel just follow their own interests. But we have not lost our hope and we will never lose our faith in humanity. Gaza is under occupation. Gaza is under siege. Save Gaza. כך יום ירושלים יכול היה להיראות. חגיגת דו-קיום ואחדות, ופרח לכל תושב. דברו אלינו מפרחים! הפרחים הם שמחה ואהבה! אבל המציאות השבוע ביום ירושלים נראתה אחרת. יום ירושלים מבחינתי זה יום הכיבוש של ירושלים, שבעצם זה העיר הבירה של עם ישראל כל הזמנים. להציג נוכחות יהודית, להראות שגם העיר הזאת גם שלנו, בעיקר שלנו. זה ש40% מירושלים הם ערבים, זה לדעתי נורא והיום. אנחנו מראים כאן קודם כל את הביטוי שזו המדינה שלנו, ירושלים שלנו. הרווחנו אותה בכבוד. הם באו ואנחנו ניצחנו. כל עוד הם לא מקבלים את המדינה היהודית, ממשיכים לבצע פיגועים כנגדנו, לא תהיה לנו ברירה אלא לגרש אותם פה. ערבים צריך לגרש אותם, ברור, כן? וככה, בעזרת השם, שתן לנו את ירושלים 100% ואני יותר שמחה. אם השם נתן לנו וזה העיר הבירה של עם ישראל ולא של הערבים. אנחנו באים להראות שאנחנו מעל כולם, שאנחנו פה ושזאת המדינה שלנו וששלום זה לא אפשרי. שילכו מפה. כחלק מחגי ישראל, בהם חווים הפלסטינים עוצר, גם ביום ירושלים הדרכים נחסמו לפלסטינים, והסוחרים לא הורשו לפתוח את חנויותיהם. כל זאת, בכדי לאפשר להמון לצעוד בתוך הרובע המוסלמי. צריך לזכור ש35% מהתושבים של ירושלים הם מוסלמים, זה לא החג שלהם.
ולהיכנס לתוך הרובע המוסלמי עם שירי שנאה, נקמה, שאי אפשר לשלוט עליהם, לא דבר חכם. באמצע הרובע המוסלמי נעצר המצעד לתפילה כדי להמחיש מי בעל הבית. The songs that they're singing about are about redemption and godliness and about future of the people as as Jews and the way that sometimes they're being sung and while they're being sung while there's banging on the Arab shop doors, I found it disturbing that it was really the antithesis of the message that the songs are trying to portray. אחרי צעדה של עשרות אלפי נערים, אנחנו נגיע עם הפרחים שלנו ונראה להם שיכולה להיות גם יהדות אחרת. יכולה להיות גם יהדות אחרת וגם אזרחות אחרת. נגד מצד הדגלים התארגנה הפגנה של ישראלים שקראו די לשנאה ולגזענות. ההפגנה הזו היא בעצם קו אדום שאנחנו רוצות ורוצים למתוח כנגד מצעד שמתקיים בשנים האחרונות שהפך למפגן של אלימות וגזענות ושנאה מאוד קשה. מי שצועד פה זה רובם אנשים שמגיעים מחוץ לעיר במיוחד בשביל המצעד הזה, מציסים את העיר ואחרי כן חוזרים לבתיהם ומשאירים אותנו, מי שתושבי ירושלים, להתמודד בעצם עם המציאות הקשה והמורכבת שיש פה שפלסטינים וישראלים חיים באותה עיר ביחד.